שלום חברים, מה שלומכם? אנחנו ממשיכים לבנות את המוזיאון היפה והמרשים שלנו, וכעת אלפי ילדים בארץ כבר חברים של ארטיש, ובונים את המוזיאון יחד איתכם. אחרי שסיימנו את אגף הזואולוגיה, שבו למדנו על דוב הפנדה, הטווס, הצפרדע, ובנינו יצירות שקשורות לבעלי החיים האלה, היום אנחנו מתחילים לבנות אגף חדש, שיעסוק בעולם הצומח. עולם הצומח מכיל את כל העצים והצמחים בעולם. זה עולם מרתק ומגוון, שמתרחשות בו תופעות מופלאות ומדהימות. התופעה הראשונה שנחקור היא שלכת. אחד מסימני הסתיו הידועים ביותר הוא השלכת, יחד עם החצב, הנחליאלי, היורה, שזה הגשם הראשון. העצים והשיחים קולטים את הסימנים מסביב, ומבינים שהסתיו מתקרב, כדי שיוכלו לפרוח שוב באביב הבא, ולעבור בשלום את החורף, שבו יש תנאי מזג אוויר קשים. הם מייצרים חומרים שגורמים לנשירת העלים. נשירת העלים מהעצים נקראת שלכת. החומרים החשובים שנמצאים בתוך העלים יורדים אל השורשים, ונשמרים שם כל תקופת החורף. כשהאביב מגיע, החומרים האלה משמשים את הצמח לפריחה מחודשת. זה חלק ממחזור החיים בטבע. אז איך בדיוק מתרחשת השלכת? איך העלים נושרים מהעץ? הגירוי הראשון שגורם לעלים לנשור הוא שינוי הטמפרטורה. הגירוי השני הוא שינוי היחס בין שעות האור והחושך. בסתיו הימים נהיים קצרים יותר ויש יותר שעות חושך. כתוצאה מכך יורד מהעלים הצבע הירוק שנקרא כלורופיל, והעלים משנים את צבעם לצהוב, לכתום ולאדום. כך העץ יכול להיכנס לתרדמת חורף, כמו הדובים, ולהגן על עצמו ממזג אוויר קפוא, השורר בחורף. לעצים כאלה שהעלים שלהם נושרים קוראים נשירים. לעומתם יש עצים שלא חווים שלכת, ולהם קוראים עצים ירוקי עד, מכיוון שהם תמיד ירוקים. בסוואנה של אפריקה ובמקומות אחרים בעולם יש גם עצים וצמחים המשאירים את עליהם דווקא בקיץ כדי להתגונן ולחסוך מים. במדינות אירופה שבהן קר יותר ויש בהן שטחים גדולים עם יערות וחורשים, אזורים רבים מתכסים בעונת הסתיו בעלים זוהרים של אדום, כתום וצהוב. זוהי השלכת. בישראל אין הרבה מקומות שיש בהן תנאים מתאימים לשלכת כגון גובה רב וקור עז. אבל אם יצא לכם לטייל בעונת הסתיו בצפון, רמת הגולן או באזור מטולה, תוכלו לראות שלכות מרהיבות. הרבה משוררים שהגיעו מאירופה לישראל מתארים בשיריהם את הגעגועים לארץ שנולדו בה באמצעות תיאורים של סתיו ושלכת. השלכת היא באמת תופעה מרתקת ויוצאת דופן. בחודש הבא נחקור עוד מושג מרתק שקשור לעולם הצומח. בינתיים, אם אתם רוצים לדעת עוד על השלכת, ואם אתם רוצים לראות תמונות יפהפיות של שלכות מרהיבות מכל העולם, כנסו לאתר הארטיש. באתר הזה גם תוכלו להעלות תמונות שלכם בשלכת, לצייר, לשחק, ולהמשיך את חוויית היצירה במתחם האישי משלכם. בנוסף, תוכלו להשתתף בהגרלות ולזכות בפרסים מגניבים מתנת ארטיש.